חג שמח ומבורך, שלום וברכה. הסוגיה שאנחנו נעסוק בה היא סוגיה ממסכת שבת דף למד עמוד ב', היא מודפסת, כלומר זה מקור מתורת הרב קוק, מודפס בשני מקומות, האחד בספר עולת ראייה. שלום וברכה, חג שמח. הסוגיה שאנחנו נעסוק בה, סיור שערים ראשיכם, היא חלק מתורתו של הרב קוק, ביאור של אגדה במסכת שבת דף למד עמוד ב', מודפס בשני מקומות. המקור האחד בעולת ראייה, המקור השני בעין היה שבת. אז זה מודפס גם פה וגם שם. הצילום נעשה מתוך עולת ראייה. אבל מי שרוצה זה גם נמצא במסכת שבת, שמה זה מבואר קצת יותר באריכות, פה זה קצת יותר בקצרה. מדובר על התהליך מאוד משמעותי, אגב שקשור לחג הסוכות, זה ההכנסה של ארון הקודש אל תוך קודש הקודשים בימי שלמה המלך. עכשיו, הדבר הזה הוא לא מאורע סתמי, בעצם הכניסה של ארון הברית לתוך קודש הקודשים זה בעצם השלמת ההיסטוריה. אפשר לומר בזה מסתיים הכל. כלומר בית המקדש עליו נאמר זאת מנוחתי עדי עד, פה אשב כי הביתיה. אז בעצם אפשר לומר ברגע שארון הברית שמייצג את תורת השם מגיע אל מקומו הסופי והאחרון, ניתן לומר שמושגת הרמוניה קוסמית ממש. מכאן ואילך אין יותר היסטוריה. זה ימות המשיח. ובימי שלמה הייתה בהחלט אפשרות, היו נתונים שנתנו מקום לחשוב שזהו, נגמרה ההיסטוריה. והדבר הזה בא לידי ביטוי במחלוקת הלכתית, האם קדושה הראשונה שקידש שלמה את העזרה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא, או שקידשה רק לשעתה. אין זאת בעצם המחלוקת, ואנחנו יודעים מהמציאות שמקדש שלמה לא החזיק מעמד, אבל יחד עם זה ארון הברית לפחות לפי הדעה המרכזית בחז"ל לא זז ממקומו, ועד היום הוא נמצא בהר הבית, אמנם לא בקודש הקודשים אבל מתחתיו, במקום שבו עמד קודש הקודשים. זאת אומרת שיש איזושהי נקודה, אפשר לומר, של השקה, השקה בין המוחלט לבין ההיסטורי. זה אגב, אתם שומעות שמה? יש? אם לא שומעות אז תגידו. אבל זהו, לא יכול. טוב, אז לכן יש חשיבות גדולה לנתח את האירוע עצמו המאורע כפי שהתלמוד גם מתאר אותו, של הכניסה של ארון הברית לתוך קודש הקודשים, בתור ציון של העולם האידיאלי. כלומר, אם זה היה מצליח, מה זה היה אומר? והתלמוד מספר, אני כאן מצטט מהחלק שלו צולם, ששלמה אמר 24 רננות. 24 רננות, כלומר מזמורי תהילים, וכדי שיפתחו השערים. והוא אמר, פיתחו שערים, ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. הרי ארון הברית, הרי שערי המקדש היו כבדים מאוד, רק כדי להזיז אותם היה צריך 20 בני אדם ביחד שידחפו את השערים, וגם לא היו סוגרים אותם. כלומר פעם אחת פתחו וזהו. אבל בימי שלמה, שלמה רצה שהשערים ייפתחו מעצמם. מדוע? בגלל שאם אתה מגיע באמת לעולם אידיאלי, לא ייתכן שהעולם האידיאלי הזה יהיה תולדה של פעולה טכנית. אולי זה שהאדם ירב את ידו זה מקרי, זה צריך להיפתח מעצמו.
ולא נפתחו השערים, ואז הוא התעצבן, אמר לשערים, כן, שאו שערים, פתח ואמר. הנה, אני קורא כאן מעולת ראייה, מהציטוט של הגמרא בשבת. פתח ואמר, שאו שערים ראשיכם, והנשאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. יש פה, אנחנו רואים בפסוק, יש שני ביטויים שהם ממש לא זהים. שערים, פתחים. אז מה אתה רוצה? שיפתחו השערים או הפתחים? ובמיוחד שהפתחים נקראים פתחי עולם. עולם. אז הרב מסביר, אני שוב מתייחס לחלק שלא הודפס, שהמקדש הוא מקום של עבודה רגשית. זה רגש. תראה, כל העניין של הקורבנות, זה עושה רושם אדיר על הרגש של האדם וגם על הדמיון. אבל בתוך תוכי המקום הרגשי הזה, לבריאות, בתוך תוכי המקום הרגשי הזה, יש מקום אחד לשכל. זה קודש הקודשים, שם נמצאת התורה. תורה זה לא רגשי, תורה זה לימודי. לימוד דורש שכל. אז מה זה להכניס את הארון לתוך קודש הקודשים? זה לחבר את השכל עם הרגש. זה נשמע אפילו קצת כמו ספר התניא. כן? להשליט את המוח על הלב, השכל על הרגש, התבונה על הדחפים, על היצרים וכו'. כן? אפשר להבין את זה במובן הפרטי. אבל הרב מבין את זה במובן הרבה יותר רחב. לא מדובר על חיבור בין שכל לרגש בחדרי ליבו של אדם פרטי או בבית הכנסת של אדם, אלא מדובר בבית המקדש, שהוא הבירה, שהוא מרכז הבירה המדינית של עם ישראל. אז על איזה רגש מדובר ועל איזה שכל מדובר? אומר הרב קוק, רגש זה הלאומיות. מה קושר אדם ללאום שלו, הפטריוטיות? אני אוהב את העם שלי. נו, זה רגש. עובדה, יש פטריוטיות של אומה מסוימת, יש פטריוטיות של אומה אחרת. אז אם ככה, אז הזהות הלאומית, ההשתייכות הלאומית, זה שייך לטבע הרגשי. לעומת זה, השכל רוצה לתקן את העולם כולו, בלי הבדל בין עם לעם. ואז השאלה, האם הדברים האלה מתחברים זה לזה או לא? כן? כל הוויכוח היום בין הימין לבין השמאל, זה מסביב לשאלה הזאת. ההתאמה בין תיקון העולם כולו, לבין הנאמנות לזהות הישראלית, העצמית שלנו. כמו הוויכוח בין שני חוקי יסוד, חוק הלאום וחוק כבוד האדם. זאת אומרת, בעצם מדובר פה במתח בין שני מוקדים, והשאלה היא איך הם יכולים להתחבר זה לזה. זה הוויכוח. ככה הרב מבין את זה. אם מעמיקים, זה המשמעות של מה שאומרים לשם ייחוד. יש אצל אחינו המזרחיים שנוהגים לומר לשם ייחוד לפני כל מצווה. אמנם הספרדים לא נוהגים את זה, אבל אצל עדות המזרח יש מנהג לומר לשם ייחוד, וגם אצל כל היהודים, מי שרוצה לעצמו כמידת חסידות, אז יכול להגיד לשם ייחוד, ואומרים לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה. מה זה קודשה בריחו? מה זה שכינתה? אומר הרב קוק באורות, קודשה בריחו, הכוונה למגמה האלוהית המתגלה בכללות ההוויה. מה זה שכינתה? המגמה האלוהית המתגלה בכנסת ישראל. שוב אנחנו רואים ההתאמה בין לאומיות לקוסמופוליטיות. או אם תרצו, שכל ורגש. השכל הוא כללי, הרגש הוא פרטי. מה שאני מרגיש, זה אני מרגיש. אני לא אוכל למסור לך באופן שלם את ההרגשות שלי, כי ההרגשות שלך הן תלויות במבנה של האישיות שלך. ההרגשות שלי תלויות במבנה של האישיות שלי. רגש איננו ניתן למסירה. בהגדרה, רגש הוא פרטי. מה שאני מרגיש בפנים, אין איש מרגיש כמוני. יש שיר כזה. אבל, לעומת זה, השכל הוא אוניברסלי. אני יכול להבין משהו בשכל,
ולמסור את זה לחבר שלי. החבר שלי יכול למסור לי גם כן דרך הכלים השכליים את מה שהוא השיג. למשל, נוסחה במתמטיקה, איך פותרים אותה? אני יכול ללמוד את זה, חברי יכול ללמוד את זה, השכל הוא אוניברסלי. במובן הזה, התורה שבתוך ארון הברית היא אוניברסלית, בעוד שהמקדש הוא מקום של רגש לאומי פרטי. וכל השאלה היא כיצד להתאים את זה עם זה. ככה הרב קוק הבין את המתח שעמד בפני שלמה המלך כשהוא היה צריך להכניס את ארון הברית אל קודש הקודשים. עד כאן הקפה א', היה ברור? יש שאלות? כן, מה השאלה? כן, הוא לא רצה שייפתח על ידי הלוויים, הוא רצה שזה ייפתח על ידי השכינה, כי הוא רצה להיות בטוח שמה שהוא עושה זה אמת. אם האדם מתערב, אולי זה סתם האדם מתערב. השם ציווה, נכון. אז אפשר, פעם אחת שלא, מה קרה? הרי עוד לא התחילו את העבודה. בסדר? טוב. אז אם כן, בואו נקרא את זה בפנים. פתח ואמר, שיאו שערים ראשיכם וינשאו פתחי עולם ויבוא מלך הכבוד. יש דרך המאחד את הרגש שבלב עם השכל הטהור. והוא האופן המתאים להכנסת הארון, מקום טהרת השכל האלוהי התורה, למקום העבודה המיוסדת על רגשי נדיבות הלב וטהרתו, שזה המקדש. חיבור שכל כללי עם רגש פרטי. כי הנה, השכל שואף אל ההטבה הכללית לאושרם של כל מעשי השם ואינו מבחין בין אומה לאומה. אבל הרגש מושך את האדם אל האהבה הלאומית, הפרטית, אהבת עמו. ובישראל יעלו שניהם בקנה אחד. כן, בעולם יש בעיה עם זה. יש מה שנקרא ימניות ושמאליות. מי שימני אומר, אני זקוק לשורשים. בלי שורשים אני לא קיים. השורשים זה האומה שלי. ואז התוצאה היא שאני רגיש ומלא אהבה כלפי אומתי ושונא את העולם. איש השמאל אומר, לא, אני רוצה לאהוב את הכל, ואז אני אוהב את כל בני האדם ושונא את אומתי, כי אני לא רוצה שורשים. אז הניגוד הזה אצל אומות העולם לא פתור. עד עצם היום הזה הם לא הצליחו לפתור את הניגוד בין שתי המגמות האלה. מה שאין כן בישראל, אומר הרב קוק, בעיקרון לא אמורה להיות בעיה. מדוע? משום שהיסוד של האומה הישראלית הוא מלכתחילה תיקון העולם. כלומר, זה לא שביום מן הימים על גבי הלאומיות הישראלית פתאום נשתלו רעיונות אוניברסליים. כי אז היה הניגוד הזה, החיבור היה חיבור מלאכותי, הניגוד היה נמשך. אצלנו האומה הוקמה מלכתחילה לשם ונברחו בך כל משפחות האדמה. אז אם כך, לא אמור בכלל להיות ניגוד בין נאמנות לזהות הלאומית שלנו לבין תיקון העולם, כי הרי זה שווה לזה. זה יפה, זה קל מאוד לומר, במציאות לא תמיד רואים את זה, נכון? זה בדיוק הבעיה שעומדת בפני שלמה המלך. זה קרה בסוכות, נכון? הוא עשה את חנוכת המקדש, אז הוא חוץ. טוב, אז מה כתוב? ובישראל יעלו שניהם בקנה אחד, כי כבודם של ישראל וגדולתם בעולם מביא את ההכרה של כבוד השם אלוהי ישראל הנקרא על עמו שתתגדל בעולם. ומזה תצא האורה והטובה השלמה אל הכל, וכוח השאיפה ההרגשית שבלב עצמה היא מקושרת אל המושג השכלי. על כן אמר, שאו שערים ראשיכם במדרגה לאומית, שאינכם עדיין פתחי עולם כלליים, כי הם שערים פרטיים לאומיים, שמזה יבוא שתנשאו בתור פתחי עולם, שכל העולם כולו יבוא בכם, ועל ידי מה תבוא ההכרה של שם אלוהי ישראל ותורתו להתוודע על בוריה בעולם, על ידי מה שיבוא בכם מלך הכבוד. כלומר שיתגדל כבודם של ישראל עוזם וחוסנם בעולם.
אם כן, יש מקום לשאיפה הרגשית הלאומית בנו להיות מאוחדת עם טביעת השכל היותר זכה, ועל כן ראוי שייכנס הארון, מקום השכל הטהור העליון, לבית קודשי הקודשים, יסוד העבודה הרגשית הטהורה הרוממה, להראות הגעת הדרך להתאחדותן של התורה העיונית השכלית עם העבודה הלבבית ההרגשית בישראל, מה שלא נעשה כן בכל גוי. בעצם התוכנית של שלמה כשהוא מכניס את הארון הברית, זה לחבר את הרגש הלאומי עם השכל האוניברסלי. בסדר? זה מה שהוא רוצה לעשות. אומר התלמוד, רהתו בטרי למבלעי, כלומר, רצו השערים אליו כדי לבלוע אותו. אמרו, מי זה מלך הכבוד? מה שאומר, מי זה מלך הכבוד? אמרו, אולי כשאתה אומר ויבוא מלך הכבוד, אתה מתכוון לעצמך. כן? שלמה, אתה אומר יבוא מלך הכבוד, אולי אתה מתכוון לעצמך, אז אנחנו נבלע אותך. אומר, מסביר הרב, אמנם טובה היא השאיפה לכבוד לאומי שיתגדל, ביותו נעוץ בעומק תכלית המטרה הראשית והעיקרית של הודעת שם השם וכבודו בעולם על ידי זה. אבל כוח האדם חלוש בשעה שהוא עוסק במגמתו הפרטית, הגדלת כבודו ותפארתו, כמה נוח הוא שיבלע כולו רק באמצעי, עד שישכח לגמרי את התכלית, וישכח כלל מי הוא זה מלך הכבוד. ישכח שתכלית הגדלת הכבוד הלאומי וחוסנו צריך שתהיה תמיד נערכת באופן כזה שיביא את התכלית הנרצית ממנו, שעל ידו יבוא כבוד שם אלוהי ישראל בעולם ותתגלה התעודה כלית על ידי המשה מלא שברעם לכבודו. טוב, הדברים של הרב קוק פה קשים מאוד. אם אנחנו שמים לב מה שהוא אומר, זה ביקורת חריפה על היהודים. הוא אומר, אתם סומכים על זה שכבוד ישראל זה כבוד השם בעולם. זה באמת מטריד אתכם? כלומר, באיזשהו מקום מאוד נוח להסתגר בדלת המותב של הלאומיות שלנו, בתוך הגטו הפנימי שלנו, ולשכוח שתעודתנו הלאומית היא אוניברסלית. אפשר לשכוח את זה. עד כדי כך שיאמר אדם בשם הקדושה הישראלית, מה אכפת לנו מן העולם? אגב, זה כדאי להגיד את זה, כי ככה זה יקצר את תפילת שחרית, כך שלא נצטרך להגיד עלינו לשבח. נכון? הרי כל יום אנחנו אומרים לתקן עולם, מלכות שדי וכל... אנשים ממהרים לעבודה. אבל אם אנחנו נשכח את המגמה האוניברסלית, זה יהיה טוב. נוכל לקצר את תפילת שחרית, את תפילת מלכה וערבית. נכון? נוריד את עלינו שבח. גם בתפילות ימים נוראים, בתוך העמידה... מה? זה תוספת מאוחרת. כן, אבל... בסדר, היא תוספת מאוחרת, אבל מקורה איפה? בימים נוראים. אז זהו, אז גם תפילת הימים נוראים זה מספיק ארוך גם ככה. אז בוא נוריד את עלינו לשבח, נכון? והמלכויות וכו'. כן. אז לכן אומר הרב, זה הסכנה, זה בעצם מה שהשערים רצו לבלוע את שלמה. אמרו לו, אתה יכול להיבלע בתוך העשייה של התפקיד המעשי למעשה. זה כמו שמשל אנשים יש להם כוונה לעשות דברים גדולים בעולם. בשביל לעשות דברים גדולים בעולם, צריך גם שיהיו מזכירות ושתהיה פינת קפה. אז אפשר שאדם, כשהוא עוסק בדברים, הוא חושב רק בעבודת המזכירות ובפינת הקפה. הוא שוכח שכל זה קם בשביל להחליט יותר נעלה. כן, אז זה בעצם הסכנה. שזה, מי הוא זה מלך הכבוד? אתה שוכח מי הוא מלך הכבוד. אמר להו, השם עיזוז וגיבור. השם גיבור מלחמה. כלומר, שלמה עונה, לא, לא, אני יודע מי זה מלך הכבוד, ואז אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. שלמה מציע שלושה אופנים, שלוש אג'נדות, כיצד ייפתחו השערים. וזה עיקר הלימוד שלנו כאן עכשיו. כן? האופן האחד אומר, יש לי רעיון, כדי שיפתחו, ייפתחו השערים וינשאו פתחי העולם, אז אני אגיד, השם עיזוז זה גיבור, השם גיבור מלחמה. לא עבד, לא נפתחו. טוב, אז הוא אמר עוד פעם, שאו שערים ראשיכם, ושאו פתחי עולם, והוא מלך הכבוד. אז הוא אמר עוד פעם, מי הוא זה מלך הכבוד? ואז הוא אמר, השם צבאות הוא מלך הכבוד סלע. הנה, יש לו אג'נדה חדשה. השם צבאות הוא, לא השם גיבור מלחמה, אלא השם צבאות הוא מלך הכבוד. לא נפתחו. אמר, אם ככה, זוכרה לדוד עבדך, נפתחו. כן?
זאת אומרת שיש שלושה אופנים לראות כיצד קושרים את הלאומיות עם האוניברסליות. שני הראשונים נפסלו, והשלישית התקבלה. מה זה נפסלו? לא נפסלו לגמרי, אבל זה לא פותח את השערים. אז בואו נראה מה הם שלושת האופנים. בסדר? טוב. אז מה זה אמר להו השם עיזו זה גיבור, השם גיבור מלחמה? בשעה שאיננו רואים איך רבו בעולם הכוחות המנגדים לרוח ישראל ותורתו בכלל, אז אי אפשר לו לאדם להכיר את דרך המהלך אל התכלית, הדרך שמביאה להפעיל את היסוד האלוהי שהוא מגמתם של ישראל בעולם, כי אם על ידי שיכירו את גבורתו ועיזוזו של צור ישראל, אשר מצד עצם קיומם של ישראל בצורה כזו שמשונה ויחידה מצוינת בין כל העמים, צריך גבורה גדולה לעצם התקיימותה שלא תתבלע על ידי כל המון הכוחות המנגדים לה מכל עברים. ועוד לא די שלא תהיה היא מנוצחת, כי אם גם מנצחת ומהפכת את כל הרוחות הסוערות להפיצה להיותה נכנעות לרוחה ומכירות את זאת תורתה ושם השם שנקרא עליה. כמה ניצחונות של מלחמות נוראות ועצומות צריכים להתלוות למטרה זו. השם עיזוז וגיבור מצד הקיום הלאומי, השם גיבור מלחמה מצד הניצחון הכללי. כלומר, בעצם הדרך הראשונה כדי להביא לזה שכל העולם כולו יכיר את השם אלוהי ישראל, זה על ידי ניצחון. יש בעולם דת שלמה שזאת האסטרטגיה שלה, נכון? להילחם בשם אלוהי, בשם אלוהיה, והמלחמה תביא להתגדלות הכבוד. בשם אללה. אסלאם. כן, נכון, האסלאם, שכחתי פשוט. כן, אז יש שיטה כזאת. עכשיו, זה לא שאין אצלנו מלחמות. השאלה האם זה ישיג באחרית הימים, לאורך ימים, את המטרה. ברור שבלי מלחמות אי אפשר, במיוחד בעולם שבו הכנענים והמצרים והבבלים היו רשעי עולם, והיה מוכרח לעשות מלחמות גדולות. אנחנו לא מצטערים על זה. אבל השאלה האם זה הפתרון. אז זה אומר, אז שלמה חשב אולי כן, השם עיזו זה גיבור, השם גיבור מלחמה. לא רק שאנחנו לא מנוצחים, אלא אנחנו גם מנצחים. הנה נתגלה לפניו הדרך המגיעה את הרגש הלאומי להתחבר עם השכל הטהור המבקש את הטוב הכללי על ידי דרך של רעש והרס מלחמה. שאז היה אפשר להיות התכלית מושגת בזמן קצר לפי הציור האנושי. כלומר, היה אפשר לחשוב, תראה, אם אתה חזק, תוך זמן קצר אתה מנצח את כולם, ואז אתה יכול לכפות את האג'נדה הרוחנית שלך על כל האנושות. אבל לא נענה. כי לא בזה חפץ השם, וישראל יעשה דרכו לא ברוח סער, כי לא ברעש השם, כי אם בכל דממה דקה, לא ישמיע בחוץ קולו, ומכל מקום לתורתו אם ייחלו. כלומר, מה שאומר הרב, שצריך ליצור מרכז מגנטי שהוא זה שיביא את האומות אלינו. על כן לא מצא עדיין את המפתח לחיבור הרגש הלאומי עם היסוד השכלי באותו האופן הנרצה ממקדש השם שממנו תצא האורה והשלום לעולם, ולא יכלו עדיין השערים להיפתח להכנסת הארון לבית קודש הקודשים. כלומר, זה אופן אפשרי, אבל זה לא האופן המוחלט. האופן המוחלט לא עובר באופן הזה של עיזוז גיבור, השם גיבור מלחמה. טוב, אז מה ההצעה השנייה? בואו נראה את ההצעה השנייה. קצת יותר ארוכה. חזר ואמר, שאו שערים ראשיכם, הוסחו. עכשיו שימו לב שבפעם הראשונה כתוב, והיא נעשהו. אבל כאן כתוב, הוסחו. מה ההבדל בין והיא נעשהו לבין הוסחו? והיא נשאו זה מישהו אחר יישא אתכם, אבל אוסעו זה מעצמכם. אוסעו פתחי עולם ויבוא מלך הכבוד. ואז מה הייתה התשובה? מי הוא זה מלך הכבוד? בשאלה הראשונה נאמר מי זה? זה כאן זה מי הוא זה. מה פתאום ההוא הזה נוסף? מילה הוא. מי הוא זה מלך הכבוד? השם צבאות הוא מלך הכבוד סלע. מרב, כאשר נפסול את דרך ההובלה אל ההשלמה הכללית היוצא ממקור ישראל להעיר לעולם כולו ולעמים רבים,
אם תהיה בדרך רעש וסערת מלחמה, בהוראת עיזוז וגיבור, בהוראת עיזוז וגיבור מלחמה, אז נשאר לפנינו רק שתעשה הקדושה האלוהית המתפשטת מאורם של ישראל את דרכה בנחת ובמתינות בצעדים איטיים. אז אם אתה לא נלחם, אז מה אתה עושה? אתה עוסק בהסברה. הסברה זה יותר ארוך ממלחמה. הסברה זה לוקח שנים, מלחמה זה יכול לקחת יומיים. אז זה הולך לאט. והנה, יש הבדל. בין אלה הדרכים השניים בייחוסם של פתחי עולם אל השערים. פתחי העולם הכללי הם מקבלים יסוד השלמתם מונשיאות ראשם משערי צדק המיוחדים של כנסת ישראל, מקום בית המקדש שמשם האורה יוצאת לעולם. אם היה מוטל על ישראל להכריע את העולם לשכלולו אמיתי על ידי סערה וגבורת מלחמה, כלומר אם היו צריכים לעשות ג'יהד, לכתוב על דגלה זה השם גיבור מלחמה, היו פתחי העולם מתנשאים לא בכוח עצמי להם, כי אם בכוח דחיפה מהשערים המיוחדים הישראלים. כלומר, איך נשאו פתחי עולם? ישראל נשאו את פתחי עולם, והן נשאו על ידי מישהו. על כן, בתחילה אמר סיור שערים ראשיכם, כלומר, אתם השערים המיוחדים לכוח הישראלי הרוחני, תהיו הפועלים הנושאים ראש בכוחם העצמי זה, כוחם לאלוהי ישראל, ופתחי עולם נפעלים תהיו על ידי זה, הן נשאו. על ידי כוח המעורר החזק של שערי ציון. אבל כאשר זה הדרך נזנח ולא נרצה מאת השם הבוחר בציון וקרא שמו השם שלום בקריית שלם, הנה נשאר לכאורה רק דרך המתינות, והוא שישראל יפרח בכוחו העצמי, יתגבר בשם השם אלוהיו, ובהמשך הזמן יחדרו קרני האורה אל כל גויי הארץ. כלומר, השפעה דיפוסיבית מפעפעת של היהדות על התיאולוגיה של אומות העולם. מיסיון. זה דרך אחרת של פעולה, של הופעת קרני האור של כנסת ישראל בעולם, באופן שבאופן הדרגתי הגויים יספגו מאיתנו. כפי שקרה עם הנצרות, שהיא ספגה לתוכה רעיונות ישראליים בדרגות משתנות של קבלה, עם הרבה מאוד לכלוך וריקבון שיצטבר יחד עם זה, נכון? כלומר, בתוך הנצרות יש הרבה מאוד פגניות, הרבה מאוד ברבריות קדומה, הרבה מאוד פילוסופיה יוונית ורומית, אבל יחד עם זה יש ערכים ישראליים שהתפשטו בעולם כולו. אז זאת הדרך השנייה, כן? כלומר, לא גיבור מלחמה, אלא מה? השם צבאות. מה זה צבאות? אנחנו נראה איך הרב מפרש את זה. כן. הנה נשאר לכאורה רק דרך המתינות, והוא שישראל יפרח בכוח עצמו, יתגבר בשם של אלוהיו, ובהמשך הזמן יחדרו קרני האורה אל כל גויי הארץ, ובכוח בחירה עצמית יסכימו גם פתחי עולם לשאת ראש, להתרומם אל המטרה הנעלה הקדושה, דעת שם השם אלוהי עולם הנוהג בחסדו. כל דור, באופן כזה, כשכל אומה תקבל את היסוד, את יסוד האמיתיות על פי כוח הכנתה העצמית. עכשיו, מה שאומר כאן הרב, זה דבר מעניין, שאם אתה לא בא וכובש את העמים, אז כל עם מקבל מן היהדות. מה הוא מקבל? מה שהוא רוצה. על פי מה הוא ירצה? על פי ההכנה שלו. כלומר, כל תרבות ותרבות יש לה כלים שונים כדי לקלוט ואיך לקלוט את ההערה הישראלית. יש כיוון כזה, יש כיוון כזה, יש מי שקלט רעיון א', יש מי שקלט רעיון ב'. אז באופן כזה יהיו הגוונים המוסריים מרובים, כי כל אומה תטביע על כן איזה חותם על ההבנה הנמשכת מאור תורה על פי הכרעותיה הטבעיות והתולדתיות. כלומר, לא הרי ההקרנה של כנסת ישראל בהודו, כי הרי ההקרנה של כנסת ישראל ברוסיה או בגרמניה או בצרפת וכדומה, כלומר כל פעם זה נקלט אחרת. יש בספרי כתוב השם מסיני בא וזרח מסעיר לעמו, זה לא בספרי, זה פסוק בפרשת וזאת הברכה, אבל יש ספרי על זה. כן,
בפרשת זבחה, השם מסיני בא וזרח מסעיר למו, הופיע מהר פרן, ואתה מריבבות קודש, ממינו אשדת למו. מסביר הספרי שבהר סיני הקדוש ברוך הוא דיבר בארבע שפות. באיזה שפה הוא דיבר? מסיני בא זה לשון הקודש. וזרח מסעיר למו זה לשון רומי, דיבר לטינית. הופיע מהר פרן זה לשון ערבי, ואתה מריבבות קודש זה לשון ארמי. כלומר, בארבע שפות דיבר. מניטו היה מסביר, כשגוי רומאי שומע את התורה, הוא שומע אותה בלטינית. וזה הופך אצלו לנצרות, קתולית. אבל אם הוא רוסי, זה הופך אצלו לנצרות אורתודוקסית. והוא אנגלוסקסי, זה הופך אצלו לפרוטסטנטיות. ואם הוא ערבי, זה הופך להיות, אחרי הרבה מסכים, להיות הקוראן. ואם הוא סתם הומניסט, סתם אדם, אז זה הופך להיות לשון ארמי, על השפה הקוסמופוליטית. כלומר, כל אחד מבני האומות קולט מתוך דבר השם את ההדים התואמים את הנוסחה האישית שלו. עכשיו, תגידו, זה בדיעבד? לא, זה לא בדיעבד. הספרי אומר שהקדוש ברוך הוא רצה שזה יהיה כך. אלא מה? לנו אסור לעשות דברים כאלה, אבל הקדוש ברוך הוא יכול ליזום את היוזמות שלו. בסדר? אז זה גם מה שהרב אומר כאן. כן? שכל אומה תטביע על כוחך איזה חותם על ההבנה הנמשכת מאור תורה על פי הכרעותיה הטבעיות והתולדתיות. ייתכן שאפילו הבודהיזם הוא תולדה של איזושהי השפעה של עשרת השבטים שגלו למקומות האלה. אמנם, גם בזה האופן, יותן הכבוד למלך הכבוד ברוך הוא, בהכרה שלמה, שהוא דעת השם צבאות. מה זה צבאות? אדון הצבאות שהם כל כך רבים ושונים. צבאות מלשון ריבוי. כן? שויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. מה זה צבאם? כל הכוכבים, כל האופנים האפשריים. אז ככה הוא מביא השם צבאות. מה? צבא השמיים. צבא השמיים, צבעי צבאות וכו'. שכל אחד שואף לתכלית נשגבה מצד תכונתו, ומכל מקום מתאחדים לתכלית כלל אחד ומיוחד, כרצון יוצרם ומכוננם. אבל מה? זה כבוד נסתר. זה מי הוא זה. הוא זה לשון נסתר. בפעם הראשונה ששלמה הציע גיבור מלחמה, הוא אומר, מי זה מלך הכבוד? אם אתה בא בכוח, אז יודעים מי זה מלך הכבוד. אבל אם זה בא דרך הצבאות, דרך ההשפעות, דרך הדתות והתרבויות השונות, זה הרבה יותר נסתר. לא רואים את אור ישראל בגלוי. ולכן אומרים, מי הוא זה מלך הכבוד? הוא מלשון נסתר. זה מה שאומר כאן הרב, אבל ההבדל בין מעלת ערך האופן של ביאור המושגים הרוחניים של הדעה את השם, כשיהיו נפעלות בכוחם של ישראל באופן גלוי, לבין שיהיו נפעלות על ידי כוח מתלבש ברוחה הפרטי של כל אומה, שרק על ידי הערכה של כלים שניים תשאב אור האמת ממקור ישראל, גדול ומאוד. על כן, בתכונת המצב של גיבור מלחמה באופן של היא נעשהו פתחי עולם, נאמר מי זה? מלך הכבוד, בערך של נוכח. כדרכם של ישראל לומר, זה אלי ואנווהו, המורה על קרבת אלוהים ודרכיו, והדבעת חותמם המלא על דרכי החיים. אמנם, בהנהגה האיטית, אף שחודר האור מבינות לחרקים, אבל גדול הוא היעלם, וביחס נסתר ישאלו מי הוא זה מלך הכבוד. כי אין מהלכים לדרכי השם העליונים ונעמים בחיים המעשיים, באופן בולט ומורגש, כי אם באופן כהה, שמכל מקום על ידי הסיבות שנגלגלו מכוחם של ישראל הופצה הידיעה, מה נודע? שיש מנהיג לבירה. כן? הנוצרים, המוסלמים, העולם כולו היום יודע שיש מנהיג לבירה. יש אתאיסטים אמנם, אבל גם האתאיזם זה סוג של הכרה של פסול עבודה זרה. אז כל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. יש צד כזה. אז זה ידיעה שיש מנהיג לבירה, ושהתכלית הנעלה ראויה לחמד היא ההתעלות המוסרית. גם זה דבר שעם ישראל הצליח להביא לעולם, שהתכלית של האדם היא תכלית מוסרית ולא
כל מיני מגיות וכדומה. אמנם רבה התועלת של ההכשרה ששאבו העמים על ידי השאיבה מאור ישראל בדרך רחוקה, על ידי הכוח של נשיאת פתחי עולם בכוח עצמי להם, והאופנים המפוזרים שקיבלו צורות משונות על ידי ריחוק המקור, יפעלו סוף סוף תכלית טוב על ידי שיהיו יותר מוכנים להיות ראויים לשאוב מהמקור הראשון. ומכל מקום, עוד לא יוכל על פי זה הדרך להיגמר הציוויון עד שהופיע השם מציון, ורק אז תיגמר התכלית והתעודה מחייבת להיות האומה הישראלית עומדת בציוויונה. זאת אומרת, מה שאומר הרב, החיסרון הוא, בעצם הוא רומז, שהדתות כשהן קלטו מישראל ניסו לתפוס את מקומו של עם ישראל. ברגע שהם ניסו לתפוס את מקומו של עם ישראל, היה עיוות בכל סדרי ההערה בעולם. לכן זה לא יכול להיות התכלית שתצדיק את פתיחת השערים לפני שלמה. כן, ורק עד שיופיע השם מציון, ורק אז תיגמר התכלית והתעודה המחייבת להיות האומה הישראלית עומדת בצביונה. כלומר, מה שיצדיק את הלאומיות הפרטיקולרית של עם ישראל. לא רק בשביל הערך עצמה בלבד, כי אם גם בשביל הערך הכללי, שזהו היסוד המחבר את הנטייה הליבית, כלומר רגשית, הפטריוטית, עם השכל השופט ברוח משפט. אבל רק בשביל אותו המצב של נתינת מקום ממקור ישראל להסתעף סעיפים שונים מפוזרים בין עמים רבים וצבריו, בשביל זה לבדו לא יוכל עוד ארון הברית להיכנס לבית קודשי הקודשים. והשערים לא יוכלו בזה להיפתח, כי צביון הפירוד שאינו מוכן ומוכרח להתאחד, אם שיתי ויועיל לאנושיות, אבל לא יעשה עדיין את המגמה האחרונה. הדברים מתחברים למה שכתוב בגמרא, שמזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. שואלת הגמרא, מה זה תקוע המזמור הזה? מיד אחרי, למה רגשו גויים ולאומים יגורי? כי הפרק, למה רגשו גויים, מדבר על מלחמת גוג ומגוג, ומזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו, זה על הבריחה של דוד מאבשלום. מה זה קשור אחד לשני? זה גוג ומגוג, זה מאורע כלל אנושי, וזה שדוד בורח, זה בעיה פנימית בתוך הממלכה. אומרת הגמרא, שאם תאמר, כלום יש עבד שקם על רבו, הרי איך יכול להיות שגוג ומגוג יילחם נגד השם, על השם ועל משיחו? אז תגיד לו, כלום יש בן שמורד באביו, והרי היה. אז אם זה היה, גם זה יכול להיות. כך אומרת הגמרא. הרב קוק בן היה שם מסביר, הכוונה היא כזאת. הרי עם ישראל היטיב עם העולם כולו. זה כולם מסכימים. כולם מסכימים שעם ישראל עשה הרבה טוב לעולם. אפשר להתווכח כמה טוב, והאם הוא עשה גם רע, אבל טוב בטוח שהוא עשה. אז איך זה יכול להיות שהאנושות, אחרי כל הטוב שעם ישראל השפיע עליה, תקום נגד עם ישראל במלחמת גוג ומגוג? איך זה יכול להיות? קצת הכרת טובה, לא? משהו? עשינו לכם טוב, אז מה אתם נגדנו? אומרים, בסדר, אבל אתה רואה שגם אבשלום הצליח למרוד בדוד, ודוד היה מלך אהוב, כולם אהבו את דוד. אז איך זה יכול להיות שהוא הצליח? הוא הצליח בגלל שהממלכה עוד לא הגיעה להבשלתה. כלומר, היה מקום לביקורת נגד דוד, וזה גרם להצלחה של אבשלום. אותו דבר אומר הרב קוק, כל זמן שהמרכז של הקדושה בעולם איננו ברור, לא ברור מאיכן נשאבים הערכים, עדיין יכול להיות שכל הגלגל כולו יתהפך נגד מקור הערכים. זאת אומרת, צריך לשים את הנקודה במרכז. וזה התכלית של מלחמת גוג ומגוג. אומר אותו דבר הרב, נכון, יכולה להיות פה, יכולה להיות השפעה אוניברסלית דרך הדתות, אבל זה עוד לא מצדיק את פתיחת השערים, כי אין חיבור מספק, לגיטימי מספיק, לחבר את הלאומיות הישראלית עם המגמות האוניברסליות. לכן שתי הדרכים האלה נפסלו בפני שלמה המלך, ואז הוא צריך למצוא דרך שלישית. שימו לב ששתי הדרכים הראשונות הנפסלות, הן לא נפסלות באופן מוחלט, הן רק נפסלות בשביל להיכנס אל המוחלט.
כיוון שאמר, עכשיו מובאת התשובה השלישית של שלמה, השם אלוהים, אל תשב פני משיחך, זוכרה לחסדי דוד עבדך. מיד נענה. ואז נפתחו השערים. זאת אומרת, הוא היה צריך להזכיר את דוד. מה יש לדוד ששונה משלמה? בואו נראה. הקשר הפנימי האמיתי שיש בין רגש הלב הטהור, שהוא מקור העבודה שבלב, יש פה בעיה, יש פה פסיק לא במקום, שהוא מקור העבודה שבלב זו תפילה, לבין הכרת השכל הטהור שאוצרו נמצא בתורה האלוהית שהיא אורו של העולם, כלומר החיבור בין הרגש לבין השכל, בין הלאומיות לאוניברסליות, מתגלה בחיבור הידיעה של ערכם של ישראל הזמני ההווה בכל דור ודור, אל ערכם הקיים הנצחי שהוא יצא לפעולו לעתיד לבוא ויהיה קיים לעד ולעולמי עולמים. כלומר, הנאמנות אל הלאומיות הישראלית מתוך ידיעה שישראל עתידים לתקן את הכל, זה מה שמצדיק את החיבור בין הלאומיות לאוניברסליות. יש מקום שבו הרב קוק כותב דברים קשים על הציונות, הוא אומר, אם לא שאנחנו יודעים בוודאות שהלאומיות הישראלית מיועדת לתיקון העולם, לא היינו מצטרפים אליה. אבל כיוון שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא משתמש בכלי הזה לתיקון העולם, אנחנו בשמחה מצטרפים. כוח הרגש מופיע באהבה המורגשת שכל איש ישר לב אוהב את עמו, אשר ממנו חוצב, ולפי מה שיהיו, שיהיה עמו ממולא ביתרונות קדושים, קדושים, ככה תגדל אהבתו, עד שאהבה נאמנה, שראויה להיות נקשרת בין כל איש ישראל לכנסת ישראל כולה, דיה היא להרים גם את היחיד למעלת החסידות. איזה הוא חסיד המתחסד עם קונו, אם כן דילה, מקור מוצאו, מחצב גופו, נפשו, רוחו ונשמתו, דשכין דה לכנסת ישראל, תיקוני זוהר. כלומר שאומר הרב כאן, שהדבקות באהבה, בעם ישראל, זה עצמו תיקון השכינה. כך אומר הזוהר. ההסתכלות הזאת תתרומם למעלת השכל הטהור, ביותו עולה להשכיל שמצד חיבתם של ישראל ההובית, הזמנית, הכוונה ההיסטורית, תתמשך ההורה היותר עליונה הנצחית בעולם, שרק בשבילה איננו ראויים להיות חטיבה אחת מיוחדת בעולם לנצח. ואז יכיר כי החיבור של קדושת ישראל הזמנית עם קדושת ישראל הנצחית צריך הוא לכל התכסיס המפורט של התורה והעבודה גם יחד. כלומר, אם באמת הלאומיות הישראלית תתקן את העולם, זה מצדיק את החיבור של הרגש הלאומי עם המגמות האוניברסליות, דהיינו הכנסת הארון אל קודש הקודשים. ומתוך זה נדע כי אמנם יש מקום לפעולתם של ישראל בעולם בזמן ההווה באופן המוסתר על ידי צבריו, זו הייתה האפשרות השנייה, כן? השם צבאות ומלך הכבוד, המתפלג בפרטיות צביונות שונים לרום התכלית העליון בשיבתה מאור תורת ישראל, ואשר מפני כך נקרא שם השם צבאות לשם השם אלוהי ישראל, וכל דיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא נתחלק ל-70 לשונות, שנאמר השם ייתן עומר המבצרות צבא רב, מה שמהווה הוכחה לפרשנות של הרב קוק למילה צבאות, שזה ריבוי של סגנונות. אבל אותה ידיעה מביאה לחשוב שאפשר לשאוב ממקור ישראל דעת אלוהים ותרחב, מבלי להוקיר מעלתם של ישראל בהכרת בחירתם האלוהית הקיימת והנצחית. כלומר, לחשוב שאפשר לשאוב מן היהדות בלי עם ישראל, שזה בדיוק היסוד של הנצרות והאסלאם, תוכל להיות רק כמו מעבר ואמצעי אל מצב קביעות ההכרה האמיתית. כלומר, בינתיים זה ככה. אבל זה לא יכול להיות כך באחרית הימים. על כן, אם על ידי זכר שם השם בכל דור ודור שבא על ידי ישראל במצב הזמני, יתרומם כוח הרגש לעבודת השם במקדשו, הנה ביותו מושכל בחיבורו אל המצב הנצחי, יתפרש ויתפשט כוח התורה באורה החובק את כל המציאות והזמנים, ורק בחיבור שני אלה יחד ראוי הוא ארון הברית נושא האורה האלוהית להיכנס ולהיקבע בבית קודש הקודשים, והשערים הננעלים הללו בתור פתחי עולם ראויים להיפתח. והנה זאת היא בחירתו של דוד. כלומר, התפיסה הזאת, הרעיון הזה, שההתמקדות במרכז הקודש משפיעה על כל העולם, זה היה רעיון של דוד, שכולל את כוח המלוכה שבישראל, בין בהווה בין בנצחיות, ועל כן גם בעת הקלקול לא עבד נירו ולא יסור שבט מיהודה. הרי כל הסיפור הזה זה על רקע ששונאי דוד, בגלל מעשה בת שבע, אמרו שדוד לא ראוי לכלום.
כששלמה פתח את השערים בזכות דוד, נתהפכו פניהם של שונאי דוד כשולי קדרה. זאת אומרת, האזכור של דוד זה על רקע זה שיש לפעמים ביקורת צודקת על דוד, ובכל זאת השם מוחל לו, ובזכותו נפתחים השערים. כלומר, במילים אחרות, גם אם יש לך ביקורת לפעמים צודקת על המדיניות של מדינת ישראל בפינה זו או אחרת, אבל זאת האומה שדרכה הכל יתוקן. אבל, כן, יש מי שהבין את זה, נשיא ארצות הברית אמר, אז מה אם ירו שם בגבול בעזה? אבל צריך להעביר את השגרירות, כן? אבל היסוד הנצחי הוא ודוד עבדי, נשיא להם, עליהם לעולם. שאז באחרית הימים יופיעו גם צבעי הצבעות באור האמת של הדגל האחד, בהפיכת שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם, זה פסוק בצפניה, ובהכרת ערך מעלתם של ישראל, ואתם כהני השם תיקראו משרתי אלוהינו, אליהם חסדי דוד הנאמנים בתכוננותו לעשות שם שם עולם להכנת החפץ האלוהי יותר נשגב בעתיד מתוך מצב ההווה עצמו. אמנם אם אחרית התכלית לא הייתה נשאבת מן ההווה, לא הייתה התייחסות למלכות בית דוד אל ההווה כלל, כי אם הייתה מתנה גנוזה לעתיד, כן, היה אפשר להגיד מתי תקום מלכות בית דוד? באחרית הימים. רואים שהקדוש ברוך הוא הקים את מלכות בית דוד עוד בתחילת ההיסטוריה, אז כנראה שההווה של עם ישראל יש לו גם חשיבות ביחס להשגת המטרות הרחוקות יותר. אבל מתוך שאור העתיד שיצא בזמנו כנוגה מתקבל מהאור ההווה ההולך ומאיר, הרי קבוע הוא החיבור של מלוכת ההווה עם מלוכת העתיד הנצחית הנקראת על שם דוד. זה להפוקה משיטת הרבי מסתמה, שאומר שמלכות זה מרידה בקדוש ברוך הוא. אז שואלים אותו, נו ומה עם המשיח? לא, המשיח זה בסוף, זה בסדר. אומר הרב, לא, אתה רואה שדוד הגיע לפני, זאת אומרת שיש גם ערך למלכות ההווה. השם אלוהים אל תשב פני משכך בהווה בתפקיד תואר הרגש הראוי למלאות באהבת הקודש הראויה מכל איש ישראל להצלחת כנסת ישראל, ובהסכמת כל מהלך חייו למטרה זו שמוצאה היא מקיום התורה בעירת השם ואהבתו באמת, ומזה תתכונן רובימות התכלית העליונה יותר נשגבה ונצחית, זוכרה לחסדי דוד עבדך אשר ברית עולם לא ארוכה בכל ושמורה. טוב, אז זה אומר, המסקנה המתבקשת זה שבכל המהלכים של תהליכי הגאולה אנחנו צריכים, כדי להחזיק מעמד, לא לשכוח לאן כל זה הולך. חג שמח.